יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ואין את אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם ורם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קלמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו אל, אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומביט את אמונתו, תורת אמת נתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האל ולא ימיר, דתו לעולמים לזולתו, צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמותו, קומל לאיש חסיד כמפעלו, נותן לרשע רע כרשעתו, ישלח לקץ ימים משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך עד שם תהילתו, אלה שלוש עשרה הם עיקרים, הן הם יסודת אל ותורתו, תורת משה אמת ונבואתו, ברוך עד שם תהילתו, תורת משה אמת ונבואתו, ברוך עד שם תהילתו.